אני נטע, טבחית, קונדיטורית, מצלמת אוכל ובעיקר חולה על אוכל טוב. ואני פה בשביל ללמד אתכם מתכונים בסיסיים ואיך להיות השף במטבח שלכם. והיום אנחנו נכין קציצות. אני נותנת לכם פה מתכון בסיס, אבל אתם יכולים לגוון איך שבא לכם. אתם יכולים להוסיף תבלינים, ועיזה טיבול, וירקות מגוררים. אני אתן לכם שתי וריאציות, אחת מטוגנת ואחת אפויה. אנחנו משרים שתי פרוסות לחם לבן, הכי הכי פשוט שיש לכם בבית, במים. שמשתמשים בלחם לבן במקום פירורי לחם, אז הקציצות רכות יותר ועם מרקם הרבה יותר רך. אני קצת עצלנית, ובמקום עכשיו להתחיל קיצוצים, עניינים, בלגנים, אני פשוט טוחנת הכל ביחד. זה גם הרבה יותר קל, וגם הטעמים מגיעים לכל הקציצה. יש לנו פה את הבצל, את השום ואת הפטרוזיליה. כמובן שאתם יכולים להחליף את זה בכוסברה או בכל דבר אחר שאתם רוצים, זה רק הבסיס. אני מוסיפה לכאן גם ביצה אחת, וטוחנת. זה לא חייב להיות לגמרי מחית חלקה, אבל כן חשוב שלא יהיו גושים גדולים. אנחנו לוקחים את הפרוסות לחם שישרנו במים, סוחטים אותם שלא יהיה לנו מים בתערובת הקציצות, ומכניסים את זה לכאן, ביחד עם התערובת שטחנו, נטבל במלח ופלפל, ואנחנו פשוט מתחילים ללוש. אני מזכירה לכם שהמתכון הזה הוא מתכון בסיס. אתם יכולים להחליף את כל הדברים שיש פה במה שבא לכם ומה שיש לכם בבית. אם לא לחם, אז חלה, שריות של חלה שנשארו. אם לא חלה, אז פירורי לחם, מבחינת התבלינים, פפריקה, קורקום, כמון, כל מה שעולה על דעתכם ילך פה, וזה היופי במתכון הזה. שם אנחנו ממש יוצרים קציצות מהתערובת. הגודל לא משנה, זה לפי מה שאתם אוהבים, רק שימו לב שאם אתם עושים את הקציצות עבות מדי, אז הן דורשות יותר טיגון או אפייה, וזה לפי מה שאוהבים. אם הקציצות האלה הולכות אחר כך לרוטב, אז אפשר לעשות אותן יותר רגולות. אם אנחנו אוכלים אותן אחרי הטיגון, אז אנחנו צריכים שהטיגון יספיק בשביל לבשל את הבשר. יש לי פה שמן במחבת, בשכבה דקה, לא צריך יותר מדי. שמים את הקציצות בשמן, שיהיו זהובות משני הצדדים. אנחנו נבדוק את זה עוד שתי דקות. בינתיים נעבור לקציצות האלה שנשארו. מה שאנחנו עושים זה בעצם להבריש אותן בשמן זית. למרות שאנחנו עופים אותה, אנחנו עדיין רוצים שהיא תהיה עסיסית ולא יבשה. גם הקציצות האפויות וגם המטוגנות יכולות להמשיך אחר כך בישול בתוך רוטב, רוטב עגבניות, איזה רוטב שבא לכם. אנחנו הולכים עם זה לתנור, 200 מעלות, 20 דקות בערך, עד שהן תופסות צבע טוב. אחרי איזה שתי דקות אנחנו בודקים את התחתית של אוק, איזה צבע מושלם. זה בדיוק הצבע שאנחנו מחפשים, זהוב, לא שחור מדי, לא שרוף. קציצות מוכנות, הן שחומות משני הכיוונים. נוציא אותן לנייר סופג, לספוג קצת את השמן. זה בדיוק הצבע שאנחנו מחפשים, בדיוק במידה הנכונה. אנחנו לא רוצים שהקציצה תהיה שחומה מדי, כי אז זה טעם שרוף. עברו 20 דקות מאז ששמנו את הקציצות בתנור, תראו איזה צבע מטורף. אתם יכולים לראות שבקציצות המטוגנות, שני הצדדים קיבלו צבע, ופה ממש כל הקציצה מסביב תפסה את החום של התנור. שתי טעימות באותה מידה.